Happy day, Light Warriors! Zohar Emor, verse 13. Haikera lav reshe sefe, velav sefe reshe, ketiv emor el hakohanim bnei Aaron, ve'amarta alehem, lenefesh lo itama, la yitamu mibaele, mau lo itama, ela al hahu kohen eila mikulhu ka'amar. אמר רבי יהודה, והכתיב, והכהן הגדול מאחיו. אלא ודאי אחיהו כמה דיתמר, ואמר רבי יצחק, כהנה דקיים לתתה, גוונה דילאלה, בקדושה הצטריך להשתקחה, יתיר מכולה כמה דיתמר. Verse 14. פיקודה דה לסדרה כהנה בכל יומה בוצינין בבי מקדשה, והא וקימנה ברזה דימנורה, ויהיו רזה כגוונה דילאלה, בגין דנהירו אילאה במשך רבו. נחית על רשע דכהנה בקדמתה לבטר איהו, אדליק ואנהיר כל בוצינין. דכתיב, כשמן הטוב על הראש וגומר. וכתיב, כשמן משחת אלוהיו עליו וגומר. ועל דה התייהיב רשו לכהנה בלחודוי. לסדרה בוצינין ולהדלקה להון, בכל יומה תרן זמנין. לקבל נהירו דייחודה תרן זמנין. קורבנה בכל יומה, תרן זמנין, וחולה הצטריך. Verse 15. ועל ידי דכהנה נהרין בוצינין בחולה, האליו ותתה למחדו חדו, ולאשכחה חדו בכל סטרין, בהדלקותה דבוצינין דהת תרן אילן על ידי דכהנה, להשתכחה חדו בכל סטרין, ואילן אינון הדלקותה דבוצינין וקטורת, והאו קימנה, שמן וקטורת ישמח לב. עד כאן ראה ממנה. Verse 16. ולאחותו הבתולה הקרובה אליו וגומר. מה כתיב לאלה? כי אם לשארו הקרוב אליו וגומר. רבי אבא פתח, מזה בא מאדום חמוץ בגדים מבצרה וגומר. מי זה בא מאדום? זמין קודש בריחו ללבשה לבושי נוקמה על אדום. דאחריבו בתה, ואוקידו החלה. וגלו לכנסת ישראל בני עממיה. ולמעבד להון נקמת עלמין, עד השתכחון כל תורין מתורי עלמה. מליין מקטולי עמין, ולמקרה לכל עופה דשמיה עליהו. וכל חוות ברה יתזנון מניהו תרסר ירחי. ועופה דשמיה שבע שנין, עד אלה תסבל ארעה נבולה דידהו. עדה עוד הכתיב, כי זבח לאדוני בבצרה וטבח גדול בארץ אדום, עד עינון לבושין הסתאבון, עד עוד הכתיב, וכל מלבושי הגאלתי. I wish all of you have a beautiful day and all the best.